Olá pessoal, bem-vindo à Geração Z Sem Filtro. Vamos זה revelar as החולצה fases אוריגינלי, ocultas do אין בכל... comunismo e socialismo. זה החולצה אוריגינלי, אין בכל הארץ. זה רק, בכל הארץ, זה רק מספרד. מכרו את כל הארגנטינאים. יפה מאוד. תודה רבה. אני כמובן, אין לי העדפות, אבל שארגנטינה תנצח. בטח. Un saludo de mi parte, תמסור לו את השלום שלי, שאני siempre מודה su generosidad para conmigo, בגלל שאתה תמיד que תומך además es un amigo. וגם אתה Le חבר agradezco שלו. mucho las palabras cuando dijo que hinchaba por Argentina, digamos por Javier Milei. והוא מאוד שמח בגלל שכבודו אמר שהוא בעד ארגנטינה בגלל חבר מילי. חבר, אתה חבר אמיתי. You're a great friend. We support you. We support Argentina in so many ways, including tomorrow. Good luck. אני לא מסתיר את זה שאני אוהד את ארגנטינה. אני חושב שרוב אזרחי ישראל אוהדים את ארגנטינה, כי הנשיא מילי עשה מהפכה ביחסים של ארגנטינה איתנו, ואין לנו ידידים גדולים יותר וטובים יותר. ולכן אנחנו תומכים בכם. Vamos Argentina! זהו, באמוס ארגנטינה. Vamos Argentina! באמוס ארגנטינה. מצוין. בהצלחה. תודה. Pessoal, continua a tirar as vossas dúvidas nos comentários na Geração Z Sem Filtro.